סוד האופטימיות, איתי ולרי וייסברג, בכל יום רביעי בשעה 12 בצהריים ברדיו החיים הטובים. שלום לכם, איזה כיף. הנה שוב יום רביעי הגיע, תודה שהצטרפתם אליי. היום אני באמת רוצה לציין שזה יום מאוד מיוחד, היום ערב יום הזיכרון לשואה ולגבורה. ואני רוצה לספר לכם סיפור מרגש ביותר. יש לי חברה שגרה במושבה בבנימינה, קוראים לה לימור ברניה, היא מטפלת הוליסטית. ולפני מספר שנים היא הקימה פרויקט קהילתי של אימוץ של 115 שורדי שואה במושבה. הפרויקט קוראים לו לתת בשביל החיים. זה פרויקט מרגש ביותר. יש לה 50 היום מתנדבים. היא משדלבת את הפעילות שלה עם תלמידים, עם הצופים. ובכל יום שישי יש עוד נשים שמבשלות בשביל שורדי השואה. ועוזרים להם בכל מיני צרכים שלהם. אז אני רוצה להגיד לך תודה, לימור, שאת כל כך פעילה, כל כך רגישה, כל כך אוהבת. את מדהימה וכל הכבוד לך, תמשיכי ככה. אז שמי ולרי וייסברג, מומחית לאופטימיות, נומרולוגית, מתקשרת והילרית. והיום התוכנית שלנו זה סוד האופטימיות, והיום אנחנו נדבר על איך לשמור על גישה אופטימית גם במצבים הכי קשים בחיים. וכדי להמחיש את זה הכי חזק, אני הזמנתי את קרן גלבוע וזוהרה איתן שיספרו לנו סיפור מרגש ואופטימי במיוחד, ותכף תבינו למה. אז זוהרה, קרן, מה שלומכן? נפלא. מעולה. בוקר טוב. בוקר מציע, צהריים טובים. צהריים, אנחנו נכון. אנחנו בתל אביב. רק התעוררתי. בוקר טוב. בוקר טוב. מנהריה הרחוקה הגעתם. נכון, מנהריה. ואני מכירת מוצקי, נפגשנו ברכבת. נכון. טוב, תרגיל, לא להשוויץ. מעולה. יופי, אז קרן, אני שמעתי את הסיפור שלך, וכולי הייתי צמרמורות, ואני אשמח. בואי תספרי לנו מתי זה התחיל. הסיפור התחיל כשהבת שלי, יהודיה זוהרה, נולדה, בעצם לפני 4.5 שנים, היא נולדה ברביעי לאוגוסט 2010, ופה זה הכל התחיל. היא נולדה עם בעיה רפואית מאוד קשה. היא נולדה בעצם שהקנה נשימה שלה מחובר לקנה, סליחה, הוושת שלה מחוברת לקנה נשימה במקום לקיבה. כן, כן, זה נשמע נורא. אבל זה באמת נורא. נכון, את צודקת, אבל היא נולדה, גם פגית, היא נולדה חודשיים לפני הזמן, ובגלל הסיבוך הרפואי שלה, היו צריכים לנתח אותה מיד. זאת אומרת שביום שהיא נולדה, היא כבר נותחה בשביל לחבר את הוושת לקיבה, וככה היה מה שנקרא בז מאוד גדול בבית חולים מהסיפור הזה. הרופאים לא היו אופטימיים לגביה. הניתוח הראשון היה מאוד קשה, ניתוח שערך 8 שעות, והם ככה באו ואמרו לנו, תשמעו, אנחנו לא יודעים מה יהיה איתה, ואם היא תשרוד את ה-24 שעות הראשונות, וככה וככה, אבל אני רוצה לעצור שנייה אותך. כן. עכשיו אני רוצה שתספרי לי איפה, מה קרה לך גם, בלידה נכון. עצמה. מה היה שם? כי הרי לא ידעת נכון, מה קורה. נכון, אני לא ידעתי מה קורה מהסיבה שאני ילדתי את הודיה בניתוח קיסרי, ובהתאוששות שלי בעצם גילו שמשהו לא בסדר איתי. אני התחלתי לדמם, והיו צריכים בעצם להכניס אותי לניתוח חירום דחוף. הכניסו אותי אחרי מספר שעות לעוד ניתוח, שבעצם הציל לי את החיים, ואני בזמן שהודיה נכנסת לניתוח בעצמה, אני הייתי בטיפול נמרץ, מונשמת ומורדמת, ולא ידעתי משום דבר. רק אחרי שהתעוררתי והתאוששתי, בעצם הדבר היחידי שעניין אותי זה שילדתי בת, ואני רוצה ללכת לראות אותה בפגיה. לא ידעתי משום דבר, ואחד הרופאים ככה זרק לי את זה ככה באוויר, את יודעת שהבת שלך בניתוח? ואמרתי לו, מה זאת אומרת הבת שלי בניתוח? מה, אולי אתה טועה? אולי זאת לא הבת שלי? כאילו, איך הגעת לזה עכשיו? הייתי ככה בשוק, והוא אמר לי, מה, את לא יודעת? אמרתי לו, לא, אני לא, איך אני יודע? כאילו, מתי, לא היה זמן בכלל לספר לי.
ואז נכנסה המשפחה והסבירו ואמרו, כן, היא הייתה בניתוח ואל תדאגי, זה משהו שאפשר לסדר. ואני מבחינתי באותו רגע, מה שנקרא, לא ראיתי בעיניים. אני, הדבר היחידי שעניין אותי זה לקום על הרגליים ולעלות לפגיה, לראות את הבת שלי בפעם הראשונה ולהיות שם בשבילה ולראות מה קורה, להכניס, מה שנקרא, לראות את זה בעיניים שלי. ואני זוכרת שעליתי לפגיה בפעם הראשונה עם בעלי, אז ככה כולם באו אליי ואמרו לי, את יודעת, אוי, את האימא, את האימא, ותשמעי, הילדה עכשיו היא מונשמת והיא מורדמת, ואסור לגעת, ואסור לדבר איתה, ואסור ללטף אותה, ואסור שום דבר, רק להסתכל. ואמרתי להם, בסדר, בסדר, אני רק אסתכל עליה, אל תדאגו. ואני זוכרת שאחד הרופאים, דוקטור אלון, שניתח אותה, בעצם זאת הפעם הראשונה שהכרתי אותו, היום אנחנו חברים מאוד טובים, הוא ניגש אליי ועמד לידי ואמר לי, אמא, את יודעת, לפי הסטטיסטיקה, אז המצב לא משהו. מה שנקרא, המספרים לא בעדה. וזה קצת עשה לי כזה, זה ככה הדליק אצלי משהו, המילה הזאת, סטטיסטיקה. והסתכלתי עליו ואמרתי לו, דוקטור, תקשיב, אנחנו לא אנשי סטטיסטיקה. אנחנו בעלי אמונה. ותסתכל טוב טוב על הילדה הזאת, והיא תפתיע אותך. היא תפתיע אותך. והוא ככה, הוא היה בשוק כזה, הוא הלך כזה צעד אחורה, הוא היה המום, והוא אמר לי, את צודקת, היא לא סטטיסטיקה, היא 100% היא, מספיק עם הפסימיות. ואמרתי לו, אוה! תודה רבה, באמת תודה לך. עכשיו אתה מדבר. תודה, יופי, עכשיו אתה יכול לעמוד לידי, כי אם אין לך משהו טוב להגיד עליה, או לי, אז אל תעמוד לידי. אני לא רוצה שתעמוד לידי, כי אני מבקשת שיהיו פה אנשים שמחים ואנשים שמאמינים בילדה הזאת. ואם אתה לא מאמין בה, אז להתראות, מה שנקרא, וככה זה היה. שזה כוחות נפש מדהימים, זאת אומרת, אי אפשר להסביר. איזה רגע שאי אפשר להסביר. אי אפשר להסביר אותו, זה היה יותר חזק ממני, זה היה משהו באמת אילהי, להגיד לרופא, זוז מפה, להסתכל על הילדה הזאת, היא תפתיע אותך שהיא בכלל מורדמת ומונשמת, זה פסיכי. אבל את יודעת, באיזשהו מקום אמרתי לעצמי, מה אכפת לי, מה יש לי להפסיד? מה יש לי להפסיד בעצם? הוא אמר, אני אמרתי, נחיה ונראה. נכון. ומתוך המקום הזה של אמונה, אמיתית אבל, אמונה שבעצם בחיים הכל לטובה, אני אמרתי את זה. היום אני מבינה את זה יותר. אבל אני מבינה שבעצם כל מה שעברתי בחיים, וכל הדרך חיים שלי שהיא אופטימית, ולקבל את הכל לטובה, גם במצבים כאלה, ברגע האמת זה יצא. וואו. מדהים. וזה הכי חזק מבחינתי. וככה זה היה. עוד היה, הייתה מאושפזת המון זמן. היא עברה 15 ניתוחים, היא הייתה כמעט... חכי, שנייה. אוקיי. אני מחוקו. כן. אני רוצה עכשיו לשמוע את הצד שלך, זוהרה. את הצד שלי. זוהרה, צריך לציין שזוהרה היא אמא של קרן בעצם, ואת עברת איתה את כל התהליך, את כל הכאב, את כל ה... התמודדות. את כל ההתמודדות הזאת. תספרי לנו איך כשנודע לך בעצם הגעת לבית חולים, כן. כדי להגיד לה מזל טוב ולשמוח איתה, ואז מה? כשקרן נכנסה לניתוח קיסרי, זה היה ממש באמצע הלילה. אנחנו המתנו עד שהיא תסיים את הלידה, אני ושלומי, החתן שלי, ואמרו לנו שהיא בסדר, והניתוח הצליח. והעבירו את הילדה מיד לפגיה. בערך כשקרן נמצאת בהתאוששות, אנחנו ממתינים, כשהיא תצא, שנברך אותה, אחת האחיות הגניבה לאוזניים שלנו, שיש בעיה עם הודיה. יש לה הצינור של הוושט, כנראה שהוא מחובר למקום אחר, שהאוכל לא יכול לעבור. ניסו להכניס לה זונדה או... כן. זה לא עבר, ואז הבנו שמשהו קורה עם הודיה. נסענו הביתה, זה היה אמצע הלילה, נפרדנו מקרן, חזרנו כולנו נרגשים בבוקר לראות מה קורה. ואז ראינו את הרופאים סביב המיטה של קרן והחיות,
ולא הבנו, חשבנו שזה ביקור רופאים שגרתי, ואז האחות הסבירה לנו שיש בעיה עם קרן, היא מאוד מדממת, וכנראה שהכניסו אותה לניתוח קיסרי נוסף. אנחנו היינו בהלם מוחלט, כי הבנו באותו רגע שגם קרן וגם הודיה, מה אנחנו עושים בנקודה הזאת. הם היו בעצם שתיהן על חוט, כאילו חוט חיים שלהם היה יכול בשנייה הכל לכל להתפרק בעצם. היה ברור לכולנו שזה באמת החיבור בין אם לבת, לקרן, להודיה, זוהרה, הוא היה מאוד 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 רוחני ומאוד אמיתי ורפואי. זאת אומרת, החיים של שניהן היו תלויות אחת בשנייה. זאת אומרת שהיה חשוב כאן, גם מבחינה רפואית, הבנו שהרופאים עושים את העבודה הטובה ביותר בכדי להציל את חייהם, ואנחנו נעשה את התפקיד שלנו שגדלנו עליו, ואנחנו מאמנו והמשכנו להאמין בו. הקרן נכנסה לניתוח ולטיפול נמרץ, ובמקביל הכניסו גם את הודיה זוהרה לניתוח, שהבטיחו לנו 3-4 שעות, והוא נמשך 8 שעות. וואו, לתינוקת כזאת קטנה, כאילו. מצאנו את עצמנו הרצים בין חדר ניתוח לבין טיפול נמרץ, ולא אמנו שאנחנו נמצאים בסרט הזה. לא אפשרנו לעצמנו להיכנס למקום הזה של הרחמים העצמיים. השתדלנו מאוד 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 ללכת על השביל שאומר אמונה וחיבור ותפילה. רק זה מה שאנחנו כמשפחה יכולנו לעשות. ואנחנו באמת קפצנו ממקום למקום. זה היה תחושה של רעם, רעם זה קטן לעומת מה שהרגשנו באותו היום. בטוחה. כן, אבל היה המון, המון, הייתה המון אמונה, המון תפילה. אנחנו הזעקנו את כל המשפחה שתתפלל ושידליקו נרות ושיתנו את הכוח הרוחני שאנחנו מאמינים בו כל כך. וואו, מרגש. וואי, אני רק עוד יכולה לחשוב, קשה לי, ברור, אבל להיות אני אימא וגם עכשיו סבתא, ואני אומרת, וואי, לפני 4 חודשים זה היה קורה חס ושלום, אבל הנה יש פה עובדה של שתיכן עם כל כך הרבה חוזקה, עם כל כך הרבה אמונה. בעצם מה שאני מבינה, שמה שמחזק אתכם, מה שמחזיק אתכם כל הזמן, זה האמונה שהכל לטובה. בהחלט. נכון. ושיש אלוהים ששומר עלינו, יש אלוהים ששולח לנו כוחות. וואי, כל הכבוד, זה מדהים, מדהים, מדהים. ואנחנו באמת עכשיו, אנחנו נשמע שיר שיחזק מאוד את כל מה שאמרנו עכשיו, ואנחנו נחזור אליכם אחר כך. אז רואי, בואו נקשיב לשיר של קובי אפללו. השיר קוראים מכתב לאחי. זה שיר עם משמעות מאוד מאוד מיוחדת בשביל קרן. נכון. עם המון מילים מחזקות שלאורך הדרך זה גם בנפילות שלה, זה ההפך, בנפילות שלה זה שיר, אחד השירים שחיזק אותה. אז בבקשה רוי, תודה. לדעת אל תדאגו תקיים מי שבידו לגעת יש שבליבו עוד לנחם אל תפחד ימים יבואו ועונות שנה תחלוף אתה תראה שעוד נגיע אל הסוף אל תפחד ממציאות נושכת ואנשים קרים כל אחד סוחב בבטן ומעט שעליהם רואים כמה כוח יש ברגע והנצח אין לו סוף בכל דמעה שעוד תרד יגיע צחוק וזה הרגע הנה בא שם מה תביא את הרוח מה ימיס את הדממה ויש סיבות לכל דבר יש חלום שלא נגמר בסוף הדרך עוד תהיה מאושר
וקדימה אל האופק, אל השמש הטובה. זה רחוק אבל תגיע, קצת עייף וקצת צמא לאהבה שמחכה לך. תקטוף אותה כפרי בשל ואז תנוח, תרדם בעצר. וזה הרגע, הנה בא השעה, מה תביא את הרוח, מה ימיס את הדממה. ויש סיבות לכל דבר, יש חלום שלא נגמר, בסוף הדרך עוד תהיה מאושר. וזה הרגע, הנה בא השעה, מה תביא את הרוח, מה ימיס את הדממה. שלום, תודה שחזרתם אלינו. אני ולרי וייסברג, מומחית לאופטימיות, נומרולוגית, מתקשרת והילרית. שם התוכנית, סוד האופטימיות. והנושא היום הוא נושא מאוד מיוחד. זה איך לשמור על גישה אופטימית גם במצבים הכי קשים בחיים. ובשביל לדבר על הנושא הזה, הזמנתי את זוהרה איתן וקרן גלבוע. ואנחנו נמשיך בעצם לספר את הסיפור של הודיה, הנשמה המדהימה, המיוחדת במינה, שבאה ללמד אותנו משהו מאוד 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 חשוב. אז בואי נמשיך לספר, ספרי לנו קרן. אז היא עברה את הניתוח, את התאוששת, היא התאוששה, ואז מה? ואז בעצם נכנסים לשגרה של בית חולים, של כל הזמן להיות מאושפזים, והיא עברה המון. היא הייתה מאושפזת בשנה הראשונה 10 חודשים, בשנה השנייה הייתה מאושפזת 8 חודשים, בשנה השלישית קצת פחות. כל פעם זה הלך וירד, אבל בגדול זה הפך לשגרה, בעצם להיאבק על החיים שלה ושהיא תוכל בעצם לאכול ושתהיה לה אפשרות לחיות חיים נורמליים עד כמה שאפשר. עכשיו תספרי לי, מעבר להודיה אני מבינה שיש לך עוד שני ילדים. נכון. ובעל. נכון. משפחה. מקסים. זאת אומרת שבתוך הדבר הזה שאת הרבה בבית חולים, כל יום את בבית חולים, את צריכה גם לנהל חיים בבית. נכון. של משפחה. ו... איך עושים את זה? זהו, אני מבחינתי הדבר שהכי היה חשוב לי ולשלומי זה לשמור על שגרה לילדים, כי בעצם הם היו יחסית קטנים. נועם היה בכיתה א' ושלב היה בגן חובה, וזה לא מעניין אותם עכשיו שבסדר, יש להם אחות בבית חולים, אבל החיים שלהם ממשיכים. ולנו הכי היה חשוב לשמור על השגרה. זאת אומרת שביני לבין שלומי היה שיתוף פעולה מדהים, שאם הוא נמצא בבית חולים, אם הוא נשאר לישון, אז אני חוזרת הביתה לישון עם הילדים בבית, כי הוא ידע שאני מארגנת אותם יותר טוב בבוקר, ויותר מהר, ואז הוא אומר שאני אגיע אליו יותר מהר לבית חולים. ושהוא יכול לחזור לעבודה בעצם. זהו, שבהתחלה הוא ניסה לחזור לעבודה, באיזשהו שלב הוא הבין שזה פשוט בלתי אפשרי, ובעבודה שלו באמת תמכו בו תמיכה שפשוט מדהימה, ופשוט באיזשהו שלב אמרו לו, תקשיב, אתה אל תבוא לעבוד, כשהילדה מאושפזת תהיה איתה.
וכי זה פשוט היה בלתי אפשרי גם לצאת לעבוד, והמזל שלנו באמת שהם תמכו בנו בצורה כזאת מדהימה, מקום העבודה שלו, שזה אי אפשר לתאר, באמת, זה מתנה, לא יכולתי לבקש מתנה יותר טובה מזה, וזה אפשר לנו עוד יותר לשמור על השגרה של הילדים, שאנחנו יודעים שגם אם שלומי בבית חולים, לפחות הוא בראש שקט, והוא לא צריך להיות בלחץ ובפחד מה יהיה עם העבודה. אני כרגע כאן, וזה היה באמת אלף תודות להם, כי זה לא מובן מאליו. והצלחנו לשמור על שגרת חיים, הילדים הבינו שבאיזשהו שלב, אלה החיים שלנו כרגע, ועוד היה בבית חולים, ואז הולכים לבקר אותה אחרי צהריים כשאפשר, וחוזרים הביתה בשעות הרגילות, כי יש בית ספר וגן, וצריך ללכת להתקלח ולישון, ולקום מוקדם בבוקר, והחיים רגיל לגמרי. אז מה שאת אומרת בעצם למאזינים שלנו, לכל אדם שעובר באמת תקופה בחיים מאוד קשה, שמשולב בבית חולים, במחלה, בניתוחים וזה, מה את אומרת לאנשים האלה? אני אומרת לאנשים האלה, קודם כל, לא לשכוח שאנחנו בעלי אמונה. ואני מאמינה שכל בן אדם יש לו את האמונה שלו. ואם אנחנו בעצם כל הזמן אומרים שאנחנו מאמינים שהכל לטובה, אנחנו בדרך כלל אומרים את זה כשטוב לנו. וכשקורה לנו איזה משהו, אנחנו נוטים לשכוח את זה. ואני אומרת, לא, דווקא להכריח את המוח, להאמין בזה גם במצבים כאלה, שהכל לטובה. כי מה נשאר לנו חוץ מהאמונה? מה אנחנו לא קיימים בלי האמונה? זה לא נשאר כלום חוץ מזה. ואני יודעת שזה קשה, ולפעמים זה בלתי אפשרי. אבל אני אומרת, להכריח את הגוף לעשות את זה, ואת הראש ואת המוח לתרגל את זה, ובאיזשהו שלב זה כבר בא בצורה טבעית. לגמרי, אני מסכימה איתה. ופשוט להאמין. לא לרחם על עצמנו. לא. גם אם זה קורה, כי אני מאמינה שזה קרה לך, כי את בן אדם ו... יכול לקרוא. זאת אומרת, יש את הנפילות האלה. יש נפילות, ואני לא יכולה להגיד שלא היו נפילות, אבל החוכמה זה איך לצאת מהנפילות. אני רק בן אדם, וגם אני נפלתי, אבל אני לא אפשרתי לעצמי להיכנס לבור השחור של הרחמים. אני לא הסכמתי שירחמו על הודיה שהיא ילדה מסכנה. אני לא הסכמתי שידברו לידה במונחים כאלה של אוי מסכנה, אוי תראי את האימא הזאת, איזה מסכנה, תראי מה קרה לה. אני לא הסכמתי, אני לא מסכנה, הילדה שלי חזקה, היא גיבורה והיא תעבור את הכל, והיא בעצם נולדה לתוך זה, היא לא ראתה את עצמה כילדה מסכנה. היא מבחינתה נולדה במצב מסוים, מה, אז היא, את מבינה? זה לא, אי אפשר, צריך פשוט לשים את זה בצד. וזה לפעמים באמת, זה קשה, אבל זה אפשרי. אני הוכחה לזה שזה אפשרי. הכל אפשרי. והסביבה היא מאוד קשה להתמודד איתה. אנשים אומרים דברים קשים, ופשוט לשים את זה בצד. אין לנו זמן לדברים האלה. אין. וואו, מדהים. כי באמת הסביבה שלנו היא נוטה להיות פסימית. בדיוק. נוטה להיות עם הרחמים עצמאיים. נכון. ונוטה לרחם על מישהו אחר. יש לה קושי מסוים לראות קושי. את היופי, את הטוב, את הצד האמונה הזאת שאת מדברת, את האופטימיות. נכון. אפשר אחרת, לאנשים היה מאוד קשה לקבל את זה, אפילו לצוות הרפואי באיזשהו שלב היה קשה לאכול את זה, כי מה, תראי מה הבת שלך עוברת, איך את יכולה עכשיו להתבדח עם הרופאים? מה, את צוחקת עלינו? כאילו, מה, את נורמלית? את גם תוך קדם מתבדחת עם הרופאים? אני נכנסת עם הודיה לחדר ניתוח בשמחה וצהלה, ונכנסת איתה לחדר ניתוח, והמרדימה מרדימה אותה, ואז אני פתאום שומעת ברקע מוזיקה קלאסית, ואני אומרת לרופאים, סליחה, אבל הילדה, למה היא צריכה לסבול את זה עכשיו? סליחה. אני לא מבינה, לא מספיק היא צריכה עכשיו לעבור ניתוח גם מוזיקה קלאסית, שמתם לה ברקע, שימו לה את רינת, את יובל, כאילו, מה נזכר איתכם? וכל הצוות עומד ומסתכל ואומר, טוב, לא, היא פסיכית, היא חולת נפש, היא לא, האמא לא בסדר, ואני אומרת, ואז אני מסתכלת על הרופא, ואני אומרת לו, דוקטור, תראה לי את הידיים שלך שהם לא רועדות, שהכל בסדר, צאו לדרך שיהיה לכם בהצלחה, וזה אין מה לעשות, זה או להיכנס בבכי, או להיכנס ככה. אז אפשר להיכנס ככה,
והרופאים באיזשהו שלב הבינו שזה דרך התמודדות וזה דרך ריפוי גם שלי וגם של הודיה, וזה אפשרי, זה בסדר, זה קורה, יש חיה כזאת, יש דבר כזה. גדול. יש דבר כזה, וכל האנשים החיצוניים שאמרו לי, אוי, את... כמו למשל שמישהי פעם אמרה לי, מה, הודיה בבית חולים באמת לא רואים עלייך. מה, צריך לשים מדבקה? כן, יכול להיות שהייתי צריכה לצאת עם שלט, הבת שלי בבית חולים, ושכל הרחמים יגיעו אליי עכשיו, כי אני נורא מסכנה. אני לא מסכנה, הכל בסדר. אז עוד היה בבית חולים, מה לעשות? זה מה יש כרגע, הכל טוב. ככה זה היה, ככה זה היה. ובאיזשהו שלב הרופאים גם הבינו שבעצם הודיה, היא יצאה מזה בגדולה כזו, בזכות היכולת שלי... לקבל את הדברים בצורה אופטימית, וזה מה שבעצם ריפה, אני מאמינה שזה מה שריפה אותה. אין ספק. ואני מאמינה שזה גם גרם לרופאים באיזשהו שלב גם להאמין בה. כי הם לא כל כך, מה שנקרא, האמינו. והיום אנחנו, מה שנקרא, חברים טובים ומשפחה, ממש, הפכנו להיות משפחה. וואו, מדהים. כן. אני מבינה גם שזוהרה, את כתבת, או כאילו, או, היה איזו תפילה מיוחדת שהייתם אומרים, כן. ולאורך שעות ארוכות בעצם השתמשתם בתפילה הזאת. נכון. כשקרן הייתה בחדר ניתוח, אני יצאתי, ואני פשוט זעקתי את התפילה, נשמת כל חי, זעקתי אותה לאלוהים. אני כל כך מאמינה בתפילה הזאת. זאת תפילה שמלווה אותנו בתוך המשפחה, ואנחנו מפיצים אותה החוצה. וזו ההזדמנות שלנו כרגע לדבר עליה. זאת תפילת הודיה לבורא עולם. אנחנו מודים לבורא עולם על כל הטוב, הרע והמכוער, שדרכו אנחנו בעצם פורצים החוצה ומכירים את הכוחות שלנו, מגלים את עצמנו, מרפים את עצמנו ואת האחרים. כשהודיה זוהרה בהפסקה בין האשפוזים, היא הייתה בת שנה, ואז הוחלט לחגוג לה יום הולדת שנה. וכל הצוות הוזמן ליום הולדת. חשבתי לעצמי, איזה מתנה ייחודית אני יכולה להכין להודיה זוהרה? ואז שאלתי את עצמי, מה את עושה הכי טוב? מה את אוהבת לעשות? אני מציירת, אני אומנית ישראלית. ואז ציירתי ציור, והוא ראיתי שהוא חסר אנרגיות. לקחתי, זה נראה כמו מנדלה, ואני קוראת לו מעגל מקודש. יש לו המון המון עוצמות. לקחתי אותו לסופר סתם, שהוא קרוב משפחה שלי, אברהם ארוש. ואמרתי לו, אני מבקשת שתכתוב בתוך המנדלה את כל תפילת הבריאות. ואת זה אני אגיש להודיה זוהרה. וכשהייתה בת שנה, הגשתי לה את הסגולת הבריאות, וזה היה מעצים, וזה פתח לנו דרך אדירה להמשך, ואז נוצרה סגולה ועוד ברכה ועוד ברכה, והיא פתחה לי דרך שהיא לעולם לא הייתי, אני חושבת, מגיעה אליה, בלי שהודיה זוהרה הובילה אותי לשם, הנכדה שלי. בדיוק, וואו, מדהים. אז באמת זה, הכל לטובה. הכל לטובה. הכל לטובה. איזה אמונה, מדהים. קרן, ספרי לנו, המפגש שלך עם הליצנות רפואית. תשמעי. תראי, אנחנו, אני ושלומי בילנו, כמעט 3 שנים בבית חולים. יום-יום. זה ממש, אלה היו חיינו בתקופה הזו. והיינו הרבה לבד. המון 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 שעות שאת פשוט לבד, וזה מבאס. זה נורא נורא מבאס. נכון, כמה אפשר לקרוא ספר, לשחק במחשב, כן. פלאפון, כמה אפשר? אי אפשר, זה באיזשהו שלב את מתחילה להשתגע, ו... הליצנים הרפואיים היו מגיעים למחלקה, היו נכנסים, וזה עשה לי משהו, זה גירה אותי. אמרתי, וואו, גם אני רוצה לעשות את זה, גם אני רוצה גם. זאת אומרת, זה היה לי ברור שאני רוצה להיות במקום הזה. ואני הלכתי ללמוד. זאת אומרת, תוך כדי שבעצם הבת שלך בבית חולים, הילדים הגדולים בגן, בבית ספר, כן. וזה, שאימא שלך זוהרה גם תומכת המון כל הזמן, יום בבית עם הילדים, ובעלך וזה, את הלכת ללמוד.
אני החלטתי, כן, באיזשהו שלב שהודיה כבר הייתה קצת יותר בבית, והיה לי יותר זמן ככה ליהנות ממנה בבית ולחשוב מה אני רוצה לעשות, הייתה לי פריבילגיה, ושלומי בעלי מאוד תמך, והוא ככה בירר ונכנס לאינטרנט, ואיפה אפשר ללמוד את זה, ואמר לי, קרן, יש קורס בחיפה, ואת הולכת, ואמרתי לו, באמת? ואמר לי, כן, את הולכת, אמרתי לו, יש, איזה יופי, אני הולכת על זה. ובאמת הלכתי על זה, וזה קורס של 10 חודשים, וזה חוויה מדהימה. אני ממליצה לכל אחד ללמוד את הקורס הזה. גם אם הוא לא יעשה עם זה שום דבר, זה קורס מדהים, שהוא נותן המון שמחה. המון שמחה, ולומדים המון, החלום שלי בעצם מתגשם בזה שאני היום הולכת ומתנדבת בבית חולים נהריה, וזה פשוט חלום, בעצם כי אני מכירה את הצד השני, אני יודעת מה זה לשבת שם, אני יודעת שעות. יש שעות מתות. בבוקר עוד יש אקשן בבית חולים, את יודעת, רופאים באים, יש פה, יש שם, יש אקשן, יש אנשים, ויש שעות שאין כלום, יש שקט, דממה ושיממון, וזה שעות קשות. בטוח. ואני יודעת, אני מכירה את המקום הזה, ואם אני יכולה היום לבוא בתור ליצנית רפואית ולהיכנס ולעשות למישהו קצת טוב על הלב, לגרום לו חיוך ושמחה, מבחינתי זה עושה לי, אין דבר יותר גדול מזה. זה חלום, זה פשוט חלום, חלום. מדהים, מדהים. וואי, קרן, את מרגשת אותי גם התוארה, זה פשוט מדהים. אני, באמת. אז ספרי לנו, עכשיו אנחנו נשמע את השיר השני. ספרי לנו ככה, את קודם כל תגישי את השיר. אוקיי. כן, איזה שיר, באיזה שיר בחרת? השיר השני שבחרתי של צביקה פיק, לפעמים חלומות מתגשמים. זה שיר יחסית ישן. אבל בעצם זה שיר שנותן תקווה. זה שיר, כשאני שמעתי אותו בפעמים הראשונות, הוא היה, אני, דמעות. באמת, ממש דמעות. הייתי מתרגשת עד כדי כך מהשיר הזה, כי זה שיר שנותן תקווה. לפעמים חלומות מתגשמים, זה קורה. זה קורה, זה נכון. פשוט קורה. אפילו הייתי מוסיפה שרוב הזמן, אני נכון. מאמינה שכל החלומות שלנו מתגשמים, שאנחנו יודעים מה אנחנו רוצים, ושאנחנו עושים פוקוס על זה, בסוף זה מתגשים. צריך לבחור לראות את זה פשוט. נכון, לבחור לשים פוקוס על זה. אז אנחנו נשמע את השיר. רואי, בבקשה. תודה. התקווה כבר ארוזה בתוך קופסה ורודה והכל נראה מוזר בארץ לא נודע הגלגל שוב מסתובב מעל מסך השאר והאור המעבר זוהר עליי עכשיו לפעמים שהלב אותני לפעמים בלקיץ חמי לפעמים חלומות מתגשמי השבילים שמובילים לארץ החלום נפתחים ומגלים את כל רגעי הטוב אורות הקרב דומקים עכשיו בכל חדרי הלב בתוך תוכי יש הרגשה של אושר מתקרב לפעמים חלומות מתגשמים לפעמים כשהלב אותני לפעמים בלקיץ חמי חלומות
שמיים זוהרים מול שער הפלאים עוד דקה בחשכה והמון קולות אולי עכשיו אולי מחר אקום אל תוך חלום לפעמים חלומות מתגשמים לפעמים שהלב עוד תמיד חלומות מתגשמים. תודה שחזרתם אלינו לסוד האופטימיות. אני ולרי וייסברג, מומחית לאופטימיות נומרולוגית, מתקשרת והילרית, ואני מערכת היום את קרן גלבוע וזוהרה איתן, ואנחנו מדברים על לשמור על גישה אופטימית גם במצבים הכי קשים בחיים. אז בעצם אחרי כבר 4 שנים, הרבה ניתוחים, הרבה משברים, אבל הרבה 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 כוחות ואופטימיות ותקווה, החלטתם, נשים מדהימות שכמוכן, להקים ולבנות הרצאה. אז בואו, ספרו לי מה זה ההרצאה הזאת. טוב, ההרצאה הזו בעצם היא מה שנקרא סגירת מעגל בשבילי. לפני שנה עשו על הודיה סרט דוקומנטרי של רבע שעה. צילמו אותנו ממש במשך כמעט 8 חודשים, הרבה צילומים, וערכו את זה לתוך רבע שעה. סרט מדהים שעשו עליה, ובערב ההקרנה של הסרט של הודיה, בעצם ראיתי שכל העולם נקרא מצחוק. וואלה. נקרא! צוחקים כולם, ואני מסתכלת מסביב, ואני אומרת, לא, זה לא אמיתי, כאילו, הם צוחקים מהשטויות שאני אומרת שם. בעצם הבנתי שהסרט, מה שאהבתי בו, אחי, שהוא לא עצוב. אמנם הסיפור הוא קשה, אבל הוא לא, אין פה עצבות בסרט הזה. כמו שאת בעצם. בדיוק, ואני יושבת באולם, ואנשים צוחקים, פשוט צוחקים, ואמרתי, וואו, יש כאן, יש פה משהו. ואמרתי, טוב, כל מה שעברתי בחיים שלי, כל מה שעברתי עם הודיה, כל הכלים שיש לי, כל האמונה, האמונה שאני כל כך מתחברת אליה, מעמקי נשמתי, זה הזמן שלי עכשיו לתת לאחרים. וואו. לתת לאחרים כוח, לחזק אנשים, ובעצם לא רק לספר את הסיפור של הודיה, כי ההרצאה בנויה מזה שמתחילים ורואים את הסרט של הודיה. בעצם אני מכניסה את האנשים לתוך העולם שלי, לתוך החיים שלי, להראות להם מה בעצם קרה פה. אני מספרת על הודיה, אבל בעצם זה לא הקטע. הקטע הוא בעצם איך עושים את זה. אוקיי, יופי, אז איך אני עושה את זה עכשיו? איך אני עכשיו קם בבוקר ומה שאת אומרת? ופה נכנס הרבה הרבה הומור, ופה נכנס בעצם כל הקטע של הליצנות, וכל הקטע שהוא אני. אני לוקחת את זה ממקום אחר. לא רק ממקום של יופי, תהיו אנשים שמחים, יאללה ביי, קלי קלות, שלום על ישראל, תודה שבאתם. לא. את ממש נותנת טיפים. יש טיפים, אנשים יוצאים עם ערך מוסף על החיים האלה, ומה שנקרא גם להכניס את האנשים לפרופורציות, וגם להראות להם שזה אפשרי, שזה קיים, שזה בסדר. ושהחיים שווים להיות. שזה שווה, הכי שווה בעולם, שזה בסדר גמור, גם הנפילות בסדר, אנחנו רק בני אדם, ואני מראה להם את הצד השני, את היופי, בלראות גם את המשבר בצורה, מה שנקרא, ורודה ונוצצת.
את שמה את המשקפיים הוורודות. כן, ממש. עכשיו בואו תראו את העולם דרך המשקפיים שלי. נכון. כל הכבוד. ופשוט לעשות את זה לכולם. אז אני מבינה שאת עושה את זה גם עם אמא. אתם עושות את זה ביחד, נכון? אם ובת, נכון. וואו, זה בטח משהו שוס. זה שוס. אבל לכן אני באמת מזמינה את כולכם, דברו את קרן וזוהרה, וקרן בבקשה, אז בואי תני לנו את הטלפון שמזמין את ההרצאה, בבקשה. ואיך קוראים להרצאה? קודם כל ההרצאה נקראת לחיות מתוך שמחה, דרך אמונה ומחשבה חיובית. וכמובן שאימא שלי איתי בהרצאה, זוהרה סגולה להצלחה, אנחנו משלבות את הסיפור ביחד, אם, בת ונכדה, סיפור בדורות, להראות לאנשים את את כל הסיפור. מאיפה הגיעו העוצמות? מאיפה הגיעו? תשמעי, לא קמתי ככה בבוקר, את יודעת, ג'ילו, זה קרה מאיפה שהוא, אני לא יודעת, ג'ילו, הבלון פשוט מכסי על הכל, אבל לא משנה. די, תפסיקי, נו. ומי שרוצה לפנות אלינו ולהזמין אותנו להרצאות, אז כמובן, בכיף, בשמחה ובססור, אני מיהיה לי יום פנוי, בשמחה אני אבוא, מה שאתם יעד לנו. הטלפון שלי זה, להגיד עכשיו? כן, בבקשה. 054-95-99-90. תודה. מדהימה. ממש, תודה רבה, איזה יופי. כן, זוהרה, מה את רוצה? בבקשה, תגידי. במסגרת סגירת המעגל שקרן דיברה עליה, בהחלט זה, אנחנו כאן סוגרות מעגל עצום, כי בימים האחרונים אני הוצאתי את סגולת הסגולות, קוראים לה סגולת ההודיה, נשמת כל חי. אני ציירתי 13 מגני דוד מסביב לתפילה, שהם בעצם מגנים על הנשמה של האדם. מדהים. הנשמה של האדם היא מאוד מאוד רגישה, ולפעמים אנחנו לא כל כך שומרים עליה. לכן התפילה והציור עצמו, הוא סוגר את המעגל שבעצם התחלנו איתו עם הודיה ועם קרן, ועכשיו הוא יוצא החוצה. וואי, מדהים, תודה זוהרה. הטלפון שלי, בבקשה, של זוהרה, אפשר להתקשר גם אליי ולהתחבר לפייסבוק, 0523-979-170, זוהרה, סגולה להצלחה. מדהים, תודה בנות. תודה לך. עוד לא סיימנו, תכף. אז מכיוון שזה היה רגע של פרסום, אז אני גם תופסת את ההזדמנות לעשות קצת פרסום לעצמי. בוודאי. ברור. אז כמו שאני מספרת לכם כל שבוע, יש לי הרצאה מדהימה של סוד האופטימיות בסלון שלכם, או סוד האופטימיות בעבודה. זו סדנה והרצאה חווייתית, שאנחנו נותנת טיפים ואנחנו חווים ביחד בעצם, איך ליישם את האופטימיות ביום-יום, עם טיפים מאוד, מאוד מוחשיים ומאוד פשוטים. אז אני מזמינה אתכם להזמין את ההרצאה שלי גם, ואולי יום אחד נעשה משהו ביחד, כן, וזוהרה, נראה לי שזה נראה יכול לי גם. שילוב. את לא מדברת על התכשיטים המדהימים שאת עומדת, עם המון אנרגיות. היא פשוט צנועה. תכף רציתי, אבל תודה זוהרה. גם אני אומנית, אז באמת, אני חייבת להגיד שהמפגש שלנו, של שלושתנו, וכל זה בזכות הפייסבוק, מדהים. נפלאות. ובזכות חברה טובה שלי גם. אני אגיד את שמה, כמובן. נועה, נכון. חברה שלנו. נכון, היא חברה טובה. חברת ילדות. נכון, והיא חיברה בינינו, ובסתבר שבעצם שלושתנו אנחנו עושות אותו דבר כל הזמן, ומדהים. נכון. אז אני כן, גם אומנית, מציירת מנדלות עם עוצמות ועם אנרגיה של ריפוי ושל אהבה ושמחה, ואני הפכתי אותם לתכשיטים, אז אתם מוזמנים קודם. זה נראה מדהים, מדהים, מדהים. תודה. אני כבר מזמינה. גם אני. תודה, בנות. אז אתם מוזמנים קודם כל להסתכל באמת באינטרנט לחפש אותי, ולרי וייסברג מומחית לאופטימיות, ואו ולרי ארט, שזה התכשיטים, והטלפון שלי הוא 050-33-76-77-80. קרן, אני רוצה שתסיימי לנו את כל מה שדיברת היום במשפט מחזק לכולם. וואו, יש כל כך הרבה, אבל יש אחד שהוא ככה תמיד קופץ לי. קודם כל, אנחנו אף פעם לא יודעים מי עומד מולנו. אף פעם אנחנו לא יודעים מה הבן אדם סוחב על עצמו, מה עובר עליו, אנחנו לא יודעים שום דבר. ולכן, הדבר הכי חשוב זה באמת סבלנות, לא לשפוט,
ואני חושבת שזה בעצם מסכים, עדיף שאני לא ארחיב, כי אני חושבת שזה מובן מה שאמרתי, וזה המוטו שלי בחיים, אנחנו אף פעם לא יודעים מי עומד מולנו. וואלה, נכון, את צודקת. כן, זוהר, את רוצה להוסיף משהו? אני ברשותך מבקשת לברך את, קודם כל להגיד תודה לשלומי, כי הוא לא, אנחנו באמת, הוא מדהים, שלומי, בעלה של קרן, החתן שלי. אני רוצה בהזדמנות זו להגיד לו כמה שהוא מדהים, ושלא ישמור עליו, על הסבלנות שלו ועל הנתינה שלו, ואנחנו אוהבים אותו מאוד. ולוורד, הבת שלי, היא צריכה ללדת כל יום. אני מאחלת לך, ורד, לידה קלה. לידה קלה ומבורכת, אמן, אמן. תודה רבה לשלחי. שלומי, אני אוהבת אותך. אני מקווה שאתה שומע. איזה חמוד אתה, שזה משהו. תודה רבה. אז אני באמת מודה לכם, בנות. היה מדהים. היה כיף, תודה. המפגש היה ממש מקסים. אז, ואנחנו, אני שוב, יש כמה מילים שאני רוצה להגיד עוד קצת. בסדר, רואי מסמן לי שתכף אני צריכה לסיים. אז אני רוצה להגיד תודה לכל האומנים שמחזקים אותנו במילים, במוזיקה, כי כמו שראיתם, קרן עם שתי השירים שלה שהיא בחרה בעצם, זה מאוד חיזק אותה במצבים, בכל מיני מצבים, במצבים הקשים, וזה פשוט מדהים. אז תודה לכל האומנים בארץ ובעולם שבעזרת מוזיקה מחזקים כל אחד מאיתנו ובכל נכון. מצב. ואני רוצה לסיים עם השיר של רוני דלומי. נכון. בהחלט. אתם בחרתם שתכן את השיר הזה. מחזק מאוד. תן מקסים. לי את הכוח. אני רוצה להקדיש אותו לאחותי, שתהיה לה לידה קלה בעזרת השם, שייתן לה את הכוח להתמודד עם כל מה שיגיע בפניה, ורק דברים טובים. אמן. אמן, כן יהי רצון, אמן. תודה רבה לכם. תודה רבה לי. יום נפלא. מאוד. יום נפלא, בשורות טובות לכולם, אמן. להתראות אהובים. נתראה בשמחות. אמן, ביי. תן לי את האש שחודרת בי ונושמת בוערת עד עומק ליבי. תן לי את הרוח שאף פעם לא עוצרת בחול, היא כותבת את שמי. תן לי את הצוהר לראות את כל הזוהר שבא להאיר את דרכי, כי כבר החושך סוגר לי את הדלת חומק שוב לתוך ביקתי. תן לי מחר להחזיר על הזמן שהיה בי סגור. תן לי מחר בו אוכל לשנות את הכל. תן לי לכתוב מחדש את סוף הסיפור, כי אם רק תיתן אז אוכל לדמיין, אז אוכל לנפץ את קירות לידותי. כי אם רק תיתן אז אוכל לסגור.